היי, מה קורה? ברוכים הבאים לנייטפול. אני מקווה שאתם מוכנים, אז יאללה, בואו נתחיל. לפני הכל, אני רק אשמח מאוד אם תירשמו לערוץ שלי. זה כולה ללחוץ שנייה על כפתור וזה עוזר לי המון. אז תודה רבה לכם. טוב, אז בפרק הקודם בניתי פה את הסטורג' סיסטם הענקי הזה מתחת לבית שלי וזה פשוט מעולה. המשכתי אפילו למיין פה עוד אייטמים ולהוסיף לפה עוד אייטמים ודברים וזה פשוט מצוין. וגם בניתי חוות מפלצות ענקית בפרק הקודם ואני משיג מזה כל כך הרבה גן פאודר, זה פשוט מטורף. כבר לא היה לי מקום, אז התחלתי לשים דברים בשולקרים. ובהמשך אני גם רוצה לבנות חוות שוגר כן אוטומטית כדי שיהיה לי מלא זיקוקים. אבל בינתיים יש לי מספיק, אז זה סבבה. נראה לי שאני מסודר לזמן הקרוב. רק לפני שנבנה את החוות שוגר, כן, אני רוצה לבנות ביחד עם טל פורטל יפה לנדר. כי הבתים שלנו פה קרובים אחד לשני, ויש לנו פה מלא פורטלים מפוזרים בכל האזור, וכל אחד מוביל למקום אחר. אז אנחנו רוצים לשבור אותם, ופשוט לבנות אחד יפה למעלה שיהיה מחובר כזה לגג של הנדר, והכל יהיה מושלם. ואז יהיה ככה הרבה יותר מסודר ונוח לכולם. אוקיי, ותראו, מנגו היה פה מקודם והוא הביא לי את גזר החברות. אין לי מושג מה זה אומר, אבל אוקיי, סבבה, שיהיה פה. יופי, אז בוא ניפגש עם טל ונבנה את הפורטל. טל פורטל, טל פורטל, אי פנדה הפוכה. איפה נבנה את זה? אני לא יודעת, בעיקרון אני רציתי שזה יהיה משהו שהוא לא הפורטל הזה ששם. כן, כן, ברור. אז זה כבר טוב. אולי כאן במקום העצים האלה? אפשר. אני חושב שזה דווקא יכול להיות טוב. אני שם פה את החומרים. סבבה. טוב, אז בוא נתחיל, נעיף פה את העצים, ואז נבנה פה את הפורטל נראה לי במקום. טוב, אז עכשיו אני וטל נבנה את הפורטל הנדר, ונראה לי שזה יהיה הכי טוב בתור טיימלאפס. זהו, סיימנו לבנות את הפורטל הנדר, איזה כיף. תראו, זה יצא ממש יפה, אפילו חיברנו אותו לגג של הנדר, אז זה ממש טוב. ועשינו פה שני פסלים כאלה בצדדים של צפרדעים, שזה בעצם מזרקות, אז זה יצא חזק. אוי, שכחתי להוסיף חוט מעל הבמבו כזה, תראו איזה גובה, יותר גבוה מהפורטל. טוב, אני צריך להוסיף איזה חוט הזה למעלה, כי לכל הבמבוקים האלה כן הוספתי חוט פה, ואז זה עוצר אותם מלגדול. בכל מקרה, אני ממש מבסוט על איך שזה יצא, זה מאוד פשוט כזה, כל המזרקות האלה, ועשינו פה גם שביל נחמד, אז זה יצא טוב. זה מוסיף כזה לאווירה פה ולפורטל. ואני מוסיף גם בתיאור הסרטון את המדריך של הצפרדעים האלה של המזרקות, אם בא לכם לבנות את זה, זה באמת פשוט. ובמדריך הם אפילו מראים איך אפשר לעשות שהמזרקה תעבוד רק במהלך היום ובלילה היא תרבה. לא יודע, אבל לא רציתי לעשות את זה, בא לי שהמזרקה תעבוד כל הזמן, זה נראה לי יותר יפה ככה. אז תראו, למקרה שלא ידעתם, אני גר פה קרוב, טל גרה פה בבית הזה, וקרפטי פיק גר פה למטה. אז ככה בנינו פה את הפורטל באמצע שיהיה כזה מרכזי לכולם. וככה זה נוח. אבל תראו, בגלל שקרפטי פיק לא בא לעזור לנו, לא יודע, הוא עסוק עכשיו, אז עשינו את הצד הזה יפה, זה הצד שלי ושל טל, ופה מאחורה זה הצד של קרפטי פיק. אין פה שום דבר, לא קישטנו אותו בכלל, ואפילו שמנו פה שני פורקצ'ופ כזה, כאילו הפורטל כועס בצד הזה. זה נראה כמו עיניים כועסות. אז הצד הזה זה הצד של קרפטי פיג, הוא יכול לעשות פה מה שבא לו. הנה, יצאנו פה מהגג של הנדר, אפילו טל שמה פה דיימונד בלוקס בפינות של הפורטל, ככה זה מאוד מקצועי ויפה. האמת אני בשוק שעדיין אף אחד לא גנב אותם, הייתי בטוח שהם ייעלמו עד עכשיו. האמת היא שגם שם יש משהו עם דיימונדס ואף אחד לא לקח את זה, אז כנראה זה רק עניין של זמן. בטוח אבל מישהו ייקח את זה. וואו, ואני רואה שיש פה מלא חוות, נראה לי זה חוות גולד, וגם שם יש אחת, אוקיי? ושם איזה משהו, אין לי מושג מה זה, כמעט ולא הייתי על הגג של הנדר בעונה הזאת. אני צריך באמת להעביר את הפורטל של הווילג'רים שלי לגג של הנדר, ואז יהיה לי גם כן יותר נוח. יופי, מעולה, אז סיימנו לבנות את הפורטל, וזה יצא ממש טוב עם הצפרדעים פה, זה יצא חזק, שהצפרדעים זה מזרקות בעצם, זה כזה אדיר, איך אני אוהב את זה. וואו, רגע. למה יש פה פילג'רים? למה יש פה פילג'רים על המרפסת שלי? מה? למה? למה אתם פה? איך הגעתם לפה? לא? טוב, אני בורח, ביי. אוקיי, תראו, עשיתי מקודם לייב ובניתי פה חוות פרחים קטנה וזה נחמד מאוד. אני מקבל מפה כל מיני פרחים צהובים, כחולים, אדומים, ואפשר לעשות גם פרחים כאלה בצבע אפור בהיר, אני חושב. אז זה טוב, ואפשר לשלב אותם, גם לעשות אדום וצהוב זה כתום, ואדום וכחול זה סגול, אז זה ממש טוב. אני מקבל מזה הרבה צבעים. ובגדול, החווה הזאת מאוד מאוד פשוטה. יש פה משטח כזה של גראס, של דשא, ומתחת יש כזה דיספנסר עם בון מיל. אז ברגע שאני לוחץ פה על הידית הזאת, אז זה מעיף את הבון מיל לפה על הדשא, ואז זה מייצר פרחים. ואתם רואים, יש פה שורה כזאת של פיסטונים, וגם בצד שני, אז זה פשוט מזיז את המשטח הזה מצד לצד, ואז זה שובר את הפרחים. ואחרי שהפרחים נשברים, זה פשוט שם עוד בון מיל, ואז זה עושה פה עוד פרחים, ואז זה שוב שובר את הפרחים עוד פעם. אז ככה שוב ושוב ושוב, ואז מקבל מלא מלא פרחים. וכדי לעצור את החווה, אני לוחץ שוב על הידית, ואז זה שם פה את כל המים האלה, וזה מעיף את כל הפרחים לכאן לאופרים ולתיבות. ופה למטה אני רק מיינתי את זה, כי חוץ מפרחים מקבלים גם סידס,
את הזרעים האלה. אז עשיתי שכל הזרעים ילכו לכאן, עשיתי פה כזה אייטם סורטר, כאן נראה לי, או כאן, הנה יש את הזרעים. אז זה אומר שרק הזרעים יכולים להיכנס לכאן, והפרחים לא יכולים. אז כל הפרחים שנכנסים מגיעים לאופר הזה, הם בעצם הולכים שמאלה לאופר הזה. ואז בעצם לאופר הזה יכולים להיכנס רק הזרעים, הם הולכים לכאן, ואז פה הם נכנסים לתוך הדרופר הזה, יש פה שעון רדסטון, ואז כל שנייה בערך זה מעיף כזה את הזרעים לפה, לתוך המעלית מים, זה עולה למעלה, ואז זה ממחזר את הזרעים, והופך אותם לבון מיל. הנה, אם נלחץ פה על התיבה הזאת, תראו, יש פה מלא מלא בון מיל, זה טוב. ופה בתיבה הזאת למטה, מגיעים כל הפרחים. עכשיו אני רוצה להפעיל אותה שנייה, להראות לכם שזה באמת עובד טוב. אז הנה, זה מעיף את המים, ואז ככה זה מזיז פה את המשטח הזה, הלוך חזור, הלוך חזור, ואז זה מייצר פה את כל הפרחים האלה. יופי, מעולה, עכשיו בוא נחבא פה את המכונה הזאת. אני תקוע פה רגע, אוקיי, סבבה, הצלחתי. עכשיו, הנה ראיתם, זה העיף פה את המים האלה, ואז כל הפרחים נכנסו פה לאופרים, ואז פה זה מתחיל למיין אותם לתיבות. מה שכן, אני הוספתי פה את השכבה הזאת של הזכוכית, יש פה גג כזה, אתם יכולים לראות, שמה שזה עושה בעצם, ככה לא נוצר טול גראס, לא נוצר פה דשא גבוה, ואז זה מגדיל את הסיכוי שיהיו עוד פרחים. הנה, אתם יכולים לראות פה במעלית מים את כל הזרעים שעפים למעלה, ואז זה הולך פה באופרים, וזה מתמיין כאן בתוך הקומפוסטר הזה, ואז זה הופך לבון מיל, אז זה טוב. אתם יכולים לראות שאני מקבל בעיקר פרחים צהובים, כי זה תלוי בביום שאני בונה את החווה. בכל ביום אפשר לקבל פרחים אחרים, נגיד אתם רואים פה נוצרים בעיקר הפרחים האלה. אז תראו, מצאתי פה אזור על ההר שיש פה רק פרחים כחולים. אז בניתי עוד חווה כזאתי, ועכשיו תראו, אם אני אלך פה למטה, אני אקבל רק פרחים כחולים מזה, זה מעולה. וואי וואי, האופרים פה מלאים, זה אפילו לא מצליח להיכנס לתוך האופרים. אני צריך המון המון צבעים בשביל המגה בייס שאני אבנה בהם. המשך העונה, אז אני כבר מתחיל מעכשיו לעשות את ההכנות כדי שיהיה לי יותר קל בהמשך. זהו, אז זאת החוות פרחים, היא מאוד מאוד פשוטה, ואני מוסיף את הקישור שלה בתיאור הסרטון אם בא לכם לבנות אותה בעצמכם. אין פה כל כך הרבה רדסטון, אז זה באמת די פשוט. רק לפני שאתם בונים אותה, תוודאו באמת איזה פרחים נוצרים איפה שאתם נמצאים, כדי שלא יצא מצב שאתם רוצים נגיד פרחים אדומים או משהו ואתם בונים אותה באזור כזה שנוצרים רק פרחים כחולים. אז אם אתם לא בטוחים איפה לבנות, פשוט שימו כמה בון מיל על הדשא, על הרצפה, ואז ככה תדעו איזה פרחים נוצרים. נגיד אני עכשיו נמצא בביום שנקרא מידו, זה אר כזה שנוצרים פה ספציפית במקום הזה רק פרחים כחולים, אז לי זה טוב. יופי, מעולה, אז בניתי עכשיו שתי חוות פרחים ואני מקבל מזה באמת המון המון פרחים, ואני יכול להכין גם מלא צבעים, זה מעולה. ואני עוד מעט אלך לבנות את החוות שוגר כן, אבל לפני זה נזכרתי באיזה משהו ממש מצחיק שעשיתי פעם, ואני רוצה להראות אותו לפאנג' ולקרפטי פיג. אז בוא ניפגש איתם ונראה איך זה ילך. היי, מה קורה? כיף שבאתם. שלום. ואני רוצה להראות לכם איזה משהו מצחיק שעשיתי פעם ונזכרתי בו. אז צריך בשביל זה למצוא איזה כבשה. יש לכם מושג איפה יש כבשה? כן, אצל טרופיקל. יאללה, אז בואו נלך אליו. זה היה יש... מהיר. גם אני אמור לדעת כי שדדתי אותו מלא. אחת או ארבעים? צריך אחת. בשביל זה, זה יהיה מצחיק. צריך להוציא אותה. אני לא יודע אם אפשר להוציא אותה מפה איכשהו. אולי עדיף שנעוף למקום אחר ונמצא כבשה רנדומלית. רגע, כמעט עבד, כמעט עבד, כמעט עבד. רגע, אני אלך להביא לי איש, אני לא רוצה עכשיו. יו, לא, דחפתי אותה. אחת כמעט הצליחה. לא, צריך מפה, מהצד הזה. מה אם אני בא מפה ואז אני משתמש באנטיטי? יש! כן, הצלחת? יש לי ליד, יש לי ליד. רגע, צריך לשים אותה... אבל אין פה הרבה מקום באזור הזה, בסה, כי הכל פה מים. וואי. אתה כבשה עכשיו. לא, אל תמשוך אותה. אוי, לא, חזרה לפחה. רגע, בוא נשלוב אותה החוצה, בוא נשלוב אותה החוצה. נראה לי היה יותר פשוט אם היינו מוצאים כבשה רנדומלית. עכשיו כולם יצאו. לא, לא, אוקיי. עכשיו, או, יופי, היא נכנסה לפה של הפרות. טוב, איבדתי אותה. רגע, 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 יש לי רעיון, יש לי רעיון, שנייה. כולה צריך כבשה אחת, אני לא מבין למה זה נהיה פתאום משימה כל כך קשה. אתה תהרוג אותה. לא. בוא נעשה כזה דבר, נשים פה... תביא לי. נשים פה קרח. עכשיו תראו, אם נשים פה ככה, למה זה לא מצליח? אוקיי, סבבה. זה הצליח, עכשיו צריך לשים אותה פה, צריך... ככה לסגור. עכשיו תראה, תראה, אם אני נכנס לסירה ואני מסתובב, רגע, הייתי ב-R, למה זה לא מסתובב לי? אוי, הנה, עכשיו זה מסתובב. תראו, אני מסתובב ממש ממש מהר. רגע, עכשיו תראו, 3-4, אני יוצא, עכשיו תראו את הראש של הכבשה. שמרת לה את הצוואר. הוא אמור להסתובב בלי הפסקה, לא יודע למה זה לא מראה לי את זה. רגע, אולי אני אעשה את זה יותר מהר, מסתובב הרבה יותר מהר. רגע. וואו, זה בטורף. זה לא נראה שאתה מסתובב מהר, זה פשוט הראש שלך. כן, מהזווית שלי זה משוגע כל כך, אבל וואו, תראו את הראש שלך. אם אתה נכנס לסירה זה משוגע לגמרי. זה פשוט מסתובב. זה בטורף. הראש של הכבשה ושלך מסתובבים בלי הפסקה. תביא לי גם. עכשיו אני רואה את זה. תביא לי גם, תביא לי גם.
וואו, הראש שלך מסתובב בטירוף. זה היה מאוד טוב שאני עושה את זה נכון. וואי, מה יקרה אם נקרא לה כבשה דידרבול? זה גם יעבוד? לא, זה עמד לי לשנייה. יור, זה עדיין עובד. כן, כן, זה עדיין עובד. אתה רואים את הראש שלה מסתובב? שנייה, בוא בכלל ניקח לטרופיקל ניים טאג. בוא נראה. אוקיי, זה עדיין עובד? רואים את הראש שלה? כן. כן, יור. אומייגאד, אתה נכנס לסירה ואתה ממשיך להסתובב. כן, כי זה כל כך מהיר. רואים את הראש שלה ממש בקטנה. אה, כן, הנה, אני רואה. אני עומד להמרי. אני לא רואה. אה, הנה. בתוך הרצפה. אומייגאד. איך עושים את זה עם ג'יי גדולה, נכון? ואז קו תחתון? רוטמן, בוא תסתכל פה, יש פה אימפוסטר. אני חושב שככה קובעים ג'אב? לא. עם אנדרסקור. או שזה קו תחתון ג'אב. ככה? לא, זה גם לא עבד. רגע, מה? עוד שלא צריך ג'יי גדולה? אה, אולי. ככה? או, הנה, כן. או, אותיות קטנות. עד שאני מרגיש כאילו אני ממריא. כן, זה כל כך מהיר, כי זה בלו אייס. נורא מצא כשהראש שלה מסתובב בלי הפסקה, והיא מחליפה צבעים תוך כדי. איך הראש שלה מחובר בכלל, זה לא הגיוני. אה, ב-F5 זה נראה יחסית נורמלי. אני כל הזמן עושה את זה ב-F5. וואו, הסתכלתי ב-F5 הפוך, זה היה נוראי. גם מעניין אותי, זה גם עובד עם פרות. נראה לי זה עובד עם כל דבר, זה מצחיק. בוא ננסה. תשתמש בטקטיקה, תיקת היום. לא, אבל פה יש מלא פרות, אז זה פשוט יעבור. לא, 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 רגע, לא, שנייה. 7,000 פרות. אוי ואבוי, אוי. זה מילי מילק. אני לא יכול... אי אפשר להחזיר את המים. יש, הצלחתי. אני חושב שהגיע הזמן. אין ברירה, צריך להרוג אותם. אני נשאיר שלט, אופס. זה לא שיחסר לו פרות, יש לו פה איזה 7,000. נכון, זה כזה גופי. אוקיי, סידרנו את הבעיה. הכל טוב. וואי, כן, זה ענק שזה עובד גם עם הראש של הפרה. וואי, זה היה כל כך מצחיק. אוקיי, אוקיי, תראו, אני נמצא עכשיו בחוות מפלצות שבניתי בפרק הקודם, כי אני רוצה לבנות פה חוות שוגר קיין אוטומטית. אני רוצה לבנות את החווה פה מעל הגג הזה, ואז ככה, כשאני אהיה פה AFK, אני אקבל גם את כל הדברים שאני מרוויח פה מהחווה, וגם את השוגר קיין. אז ככה זה נראה לי יהיה הכי חכם. הנה, אתם יכולים לראות, הכנתי פה את כל החומרים שאני צריך בשביל לבנות את החווה, וזה לא אמור להיות מסובך בכלל, לפחות לעומת החוות מפלצות הזאתי. זה אמור להיות ממש ממש פשוט. זה שטויות, אני אבנה את זה פה בדיוק באמצע מעל החור הזה. יאללה, אז בואו נתחיל לבנות את החוות שוגר קיין, ונראה לי שזה יהיה הכי טוב בתור טיימלאפס.
זהו, סיימתי לבנות את החוות שוגר קיין, איזה כיף. הנה בואו אני אראה לכם אותה, העסקתי פה כבר קצת שוגר קיין, אז זה טוב. הייתי פה קצת AFK למעלה, בעמדת AFK שם. וחוץ מזה אני בטוח שהעסקתי גם הרבה לוט מהחוות מפלצות שיש פה למטה. בואו נעוף פה רגע למעלה ואני אסביר לכם איך זה עובד. זה בדיוק כמו שבניתי בעונה הקודמת, פשוט בניתי את זה בצורה טיפה שונה. אז בגדול זה מחולק לארבעה חלקים, אבל כל חלק זה בדיוק אותו דבר כמו החלקים האחרים. אז בואו נתרכז נגיד בחלק אחד. אז אתם יכולים לראות שיש פה 8 שוגר קיין, ושמה ליד האחרון יש אובזרבר שמסתכל עליו, ואז ברגע שהשוגר קיין הזה האחרון שם גדל, אז האובזרבר קולט את זה ואז זה מפעיל את כל הפיסטונים שפה מאחורה, ואז ככה זה בעצם מעיף את כל השוגר קיין שגדלים. הנה גדל פה אחד למעלה, ואז כל השוגר קיין האלה שפה למעלה הם בעצם נופלים למטה לתוך הזרם מים הזה עד לכאן, ואז הם מגיעים לזרם מים שפה למטה, ואז הם הולכים פה לתוך התיבות, לתוך האופרים ולתיבות, ואז הכל מגיע לכאן. ובגדול אפשר לעשות את זה עד איזה גובה שרוצים, אפשר לבנות אפילו הרבה יותר. בוא נבדוק פה את החוות מפלצות שלמטה. וואו, זה מלא לגמרי. מה עם אחרי זה? וואו, רגע, גם התיבה העליונה מלאה. אוקיי, אני צריך לרוקן אותה. אוקיי, הכל פה כבר מלא לגמרי. וואו, זה עובד ממש טוב. טוב, הגעתי עכשיו לאי הקרפטינג טייבל, כמו שאתם יכולים לראות, כי מאז הפעם האחרונה שהייתי פה, עלו לי 500 סאבים, וזה מטורף לגמרי. באמת, המון תודה לכם. אז הנה, עכשיו הכנתי פה 500 קרפטינג טייבל, נראה לי שזה 500, זה 7 סטאקים ועוד 52. אני חושב שזה 500. אז אני רוצה להמשיך לפזר אותם פה באי. רק לפני שאני אשים פה את כל הקרפטינג טייבל באי, אני רוצה לחבר את הפורטל. יש פה איפשהו פורטל, הנה שם, מאחורי העצים, יש שם פורטל, אז אני רוצה לחבר אותו לגג של הנדר. ככה יהיה לי הרבה יותר קל לבוא לפה כל הזמן, כי בינתיים אני סתם אף קילומטרים וזה לא כיף. אוקיי, הנה, אז זה הפורטל, בוא נעבור פה ואז נחבר אותו לגג של הנדר. הנה, כאן זה יוצא מהצד של הנדר, בוא נשבור פה רגע איזה אופסידיאן אחד, ככה יהיה לי יותר קל. מעולה. אוקיי, אז עכשיו מה שצריך לעשות זה לעמוד פה על הפורטל וללחוץ על F3, ועכשיו אני צריך לראות בצד שמאל את ה-XYZ, את הקורדינטות. מה שמעניין אותי אבל זה ה-X וה-Z, ה-Y לא משנה, כי אני יודע את ה-Y, ה-Y הוא יהיה מעל הגג של הנדר. אז אתם יכולים לראות שה-X זה 556, וה-Z זה 103. אני אפילו אגיד לעורך שלי לעשות את ה-X באדום ואת ה-Z בכחול. רגע, אני עורך לעצמי את הסרטונים. היי, מה קורה? אני מעתיד. מה שלומך? אני מקווה שהיה לך אחלה יום. יופי, אז עכשיו אחרי שלקחנו את הקורדינטות, אפשר לשבור פה את שער הפורטל, כי אין לי הרבה אובסידיאן, ואז נבנה אותו בגג של הנדר. וואו, מה זה? זה פיגלין עם ראש של גאסט? נראה לי, כי הרגתי מקודם כמה גאסט. יואו, רגע, זה מוזר, אני חייב לראות את זה מקרוב. זה מוזר ומגניב. יואו, זה אדיר! לא, הוא תוקף אותי, אין לי גולד. איזה מגניב זה. רגע, אם אני ארוג אותו, הוא יפיל את הראש של הגאסט? חייב לבדוק. יואו, איזה חזק. ענק, יש לי ראש של גאסט. איזה אדיר. Let's go. וואי, איזה קטע, לא הבנתי מה זה, חשבתי שהוציאו מוב חדש במיינקראפט, איזה פיגלין עם ראש לבן. זה היה מוזר. טוב, בכל מקרה עכשיו כדי לבנות את הפורטל למעלה, אני צריך לבנות למעלה, מן הסתם זה די הגיוני. אז בואו נבנה עכשיו למעלה כמה שיותר, עד שאני אגיע לבדרוק. יופי, הגעתי עכשיו לבדרוק, ואתם יכולים לראות שיש פה בדרוק בכמה גבהים, ואני צריך למצוא את הבדרוק הכי גבוה. אז כדי לעשות את זה אני צריך ללחוץ שוב על F3, אבל הפעם בצד ימין גם כן יש קורדינטות, וזה קורדינטות של הבלוק שאני מסתכל עליו. אז הפעם הדבר היחידי שאני צריך זה להסתכל על ה-Y, שזה המספר האמצעי. אני צריך בעצם שה-Y יהיה 127. עכשיו אתם רואים זה 125, אז זה לא טוב לי. זה נגיד 124 וזה 123. אז אני צריך פשוט להמשיך לחפור פה איזה דקה עד שאני אמצא בלוק גבוה. הנה, מה זה? זה 126, איי, אני צריך אחד יותר גבוה. זה גם 126, לא, זה לא טוב לי. בואו נמשיך לחפור פה קצת עד שאני אמצא אחד גבוה. הנה, אולי פה. מה זה? הנה, זה 127, יש שם אחד. נראה אם אני אצליח איכשהו להגיע לשם. אני צריך אז לזרוק פה איזה אנדר פרל בשביל שאני אגיע לכאן. אוקיי, סבבה, עכשיו אני כאן, ופה למעלה מעליי זה 127. אז מה שאני צריך לעשות זה לשים פה סולם, ועכשיו אני צריך לזרוק אנדר פרל לקו פה של הבלוק. בין הבלוק הזה שפה בצד לבלוק שמעליי, אני צריך לזרוק פה את האנדר פרל. בוא נעשה 3-4 ו... טאק, יש, מעולה. הנה, הגעתי פה עכשיו לגג של הנדר, מצוין. אם אתם עושים את זה, רק תוודאו שיש לכם חיים מלאים, כי לפעמים חוטפים איזה טיפה דמג'. הנה, עכשיו מצאתי את הקורדינטות של הפורטל שהיה שם למטה, זה 556 על 103. אז פה אני יכול לבנות את הפורטל, נעשה משהו כזה. כן, אם אתם עולים לגג של הנדר, אז תוודאו באמת שיש לכם מספיק אובסידיאן וגם פליט אנד סטיל, כדי שלא תיתקעו פה סתם למעלה. עכשיו בואו נעבור בפורטל, נראה אם זה עובד. הנה, אוקיי, חזרתי לפה, לפורטל באוברוורלד. עכשיו בואו נחזור בחזרה לנדר, ונראה אם אני אהיה על הגג. בואו נבדוק, בואו נראה.
יש, אוקיי, הנה מעולה, זה הצליח, מצוין, מצוין, מצוין. דרך אגב, אני רוצה לתת לכם איזה טיפ נחמד, בדרך כלל כשאני בונה פורטל ככה בגג של הנדר, אני אוהב לשים לידו לפיד, ככה אני יודע באיזה כיוון הבית. ואז זה חוסך לי זמן, כל פעם שאני יוצא מהפורטל, אני ישר רואה את הלפיד ואני יודע, אוקיי, אני צריך לעוף לשם. אני לא צריך להתחיל לחפש פה עם קורדינטות ולהסתבך. כן, וזה הפורטל של הווילג'רים שלי, היו כמה וילג'רים שהתנהגו לא יפה ולא נתנו לי את הטריילים שרציתי, אז קרתה להם איזה תאונה קטנה. זה לגמרי היה בטעות ואני בכלל לא אשם, זה היה ממש בלי כוונה. אבל אולי עכשיו שאר הווילג'רים למדו את הלקח ועכשיו הם התנהגו יפה. טוב, חזרתי עכשיו ל-E הקרפטינג טייבלס, אז בואו ניקח מפה את כל הקרפטינג טייבל מהשולקר הזה ופשוט נתחיל לשים אותם ונראה איך זה יצא. אני אומר בואו נעשה יותר את החלק הזה, נראה לי זה יכול להיות מגניב. בואו אפילו נעשה פה את העץ הזה, זה יהיה חזק. זהו, סיימתי לבנות פה את כל ה-500 קרפטינג טייבלס וזה נראה ממש מגניב אבל גם מאוד מאוד מוזר. אשכרה, כל הרצפה פה והעצים עשויים מקרפטינג טייבל זה ענק. מה שכן, אבל זה ממש טוב אם אני צריך לעשות קרפטינג למשהו, אני לא משנה איפה אני עומד, אני פשוט טאק, הנה יש לי קרפטינג טייבל. אם אני עומד פה, טאק, הנה יש לי קרפטינג טייבל. מעולה. זה גאוני. גם אם אני מתחת לעץ, טאק, הנה יש לי קרפטינג טייבל. אני לא צריך ללכת לחפש קרפטינג טייבל, כי יש פשוט בכל מקום. ואני לא יודע למה, אבל השירס פה על הקרפטינג טייבל, זה נראה קצת כמו ארנב. כאילו החום פה זה העיניים שלו, זה האף, ופה זה הפה שלו, שתי הפסים האלה. אני היחיד שרואה את זה, או שעוד מישהו רואה את זה? נראה לי שיש פה בעלי ארנבים, לא יודע. זה נראה נורא מצחיק. אני לא הבנתי למה בצד השני של הקרפטינג טייבל יש מסור ופטיש, אבל אין מסור ופטיש במיינקראפט. כאילו, למה זה קיים פה על הקרפטינג טייבל? איך זה הגיוני? עכשיו בא לי מסור ופטיש. טוב, אז זה הכל הפעם. הספקתי לעשות הרבה דברים בפרק הזה ונהניתי מאוד, ואני מקווה שגם אתם נהנתם, ונמשיך בפעם הבאה. יאללה, ביי.